אז זה ככה. הוא נותן לו דוגמה. Just a silver superimposed on nacre presents the nacre as silver. אז אני אתרגם את זה. בדיוק כמו שכסף מולבש על צדף ומציג את הצדף ככסף. נכון? יש, אני חושב, צדפה, יש להם, כשפותחים זה נראה כאילו כסף. אז בעצם מה הוא אומר? בדיוק כמו שהכסף מולבש על הצדף ומציג את הצדף ככסף. נכון? אז מה קרה? הכסף הולבש עליו ואז הצדף הוצג כאילו זה כסף. כאילו זה כסף. עכשיו הוא הולך ל... הולבש האוקרן. הולבש האוקרן. הולבש. כאן הוא לא אומר אוקרן. פה זה הולבש. זה הולבש על האובייקט. כן. פה הוא הולך הולבש על האובייקט. כי לאיזה כיוון הוא הולך? הלבשה על מי שאת. כן, רק חשבתי שאמרנו שהלבשה היא כבר אמושנל. נכון, כי אני לקחתי אתמול את התיאור של הלבשה החוצה. לאובייקטים של העולם. כי זה המקום הראשון שאני אפגוש את ההלבשה, לא? ברגע שאני אמוציונלי, הרי כבר אני מתוך רגל יצאתי לאובייקטים של העולם, אני אלך יעבוד עם ההלבשה מהאובייקט פנימה, להקרנה פנימה. בפנים יש עוד נואנס שקורה. אני צריך לזהות, ברגע שאני אתחיל לחוות את עצמי, אני אתחיל לזהות נואנס שהוא יותר מופשט, הלבשה של המחשבה אני על מי שאני. רק אז אני לא בתגובה לאובייקטים של העולם. נכון? אם אני בתגובה של האובייקטים של העולם, תשכחו מהאפשרות לראות את ההלבשה על מי שאתם. אתם כרגע עסוקים on the surface מול האובייקטים. נכון, זה מה שאני עדיין תקועה שם עם הכסף של הצדף, עוד לא הבנתי. כרגע התודעה באותו רגע נתון, זה לא שרגע אחרי זה אי אפשר להיות מכונסים יותר. באותו רגע נתון היא בתגובה לאובייקטים, היא על פני השטח, היא החוצה, היא לא מכונסת פנימה. שם ההלבשה היא תמיד רגשית, תמיד זה רגש, אמושנה. כן? ועוד יותר קרוב זה מול התחושה בגוף, גם אמושנל, גם רגשי, נכון? אני בעצם רגשי לתחושות שאני מרגיש. מה, יש איזו תחושה ואני אומר, לא אוהב את זה, חמוץ, אני קורא לזה מחות, חמוץ, כי תמיד התחושה של כיווץ זה מלפפון חמוץ, הוא מתכווץ הרי בהצצה כשמציסים אותו. אותו דבר קורה לגוף, חמוץ. מה זה אומר? התכווץ, יש קיבוץ. זה אומר אני בתגובה אמוציונלית, רגשי. זה אומר הלבשה על התחושה. בגלל זה קודם דיברנו על הנואנס. תשימו לב, אתם מלבישים איזה שם, תחליפו את הדטה, את השם. רק תבינו שזה לא משנה איזה שם אתם קוראים לתחושה, האם יש לכם הוכחה? זה מה שאני בודק בתוך התודעה. אוקיי, קטלגת את זה כאב. מה ההוכחה שלך שהמחשבה שקטלגת זה באמת התחושה? ואיך היא יכולה להוכיח לי? עם עוד מחשבות. רק אני אומר זה מחשבה וזה מחשבה, זה לא ההוכחה. לא מקבל את בית המשפט, לא. זה לא, זה הראייה, הראייה הזאת היא לא קונה, לא קונה, לא קונה, לא קונה. מה עשיתי? הבדלתי את כל המחשבות, לא? לא נתתי לה שום אפשרות לבנות סיפור. זה נקרא הבדלה. כן? פנימית, חתך. אוקיי. ואז, אם יש מרווח, ואתם חשים את הנוכחות, אם הנוכחות, תנו לתשומת לב ללכת לתחושה.
גם אם היא תזוז רגע, הנוכחות בעצם הרי ממוסס את הכל, לא? אז הבאתם את הנוכחות לתוך אפילו התחושה. זה לא נחוץ, רק אפשר גם לעשות את זה. אני ימחיש, נניח אני אמוציונלי, בחנתי בתוכי, אני נפתח מרווח, אני חווה את עצמי. עכשיו אני חש שקט, הוא לא זז, התשומת לב יכולה לנוע בתוך השקט? ברור, היא נע בתוך השקט. אז תניעו אותה לתוך התחושה שקודם הייתם כל כך בתגובה אליה. ואז בעצם אתם תהיו שלווים עם התחושה. והתחושה במלא עוברת התמרה. אתה מדבר על תיכון עכשיו, לא על כיתות א' ב'. מה ידע, מה הוא עושה? שותל את הזרעים? אז אחד מבין את זה עכשיו, מתחיל ליישם. שני, שנה ייקח לו להתחיל וליישם. מה זה משנה? העיקר משהו נחשף? התובנה הזאתי? או ההכוונה הזאתי? הרי זה נמצא בתוככם. אז זה כמו, זה משהו נמצא בתוככם, ואני בא ואני מעורר אותו, עושה לו, מדקדק אותו, דקדק אותו. פתאום אתה קולט, אוקיי, עכשיו מיישם אותו. חווה אותו. כי יכול להיות נשתל עכשיו הזרע, ופתאום בפעם הבאה שתהיה איזה רגש, משהו יתעורר בתוכך ויוכל לבחון. אנחנו לא יודעים, מסתורי. בסדר? נחזור להצדף. כמו שהכסף מולבש על ההצדף, מציג את הצדף ככסף. עד כאן זה בעיר? כן. So also the I mode, המצב של האני, המחשבה אני, on the basic witness, על הבסיס של העדות, או של העד, מציג, present it as I, מציג אותו, את האני, וזה האגו, כאילו העדות היא לא שונה מהאגו, רק היא האגו בעצמה. עכשיו, בגלל שזה כתוב, מה זה מסובך? בואו ננסה להפשיט, נחזור על זה. עכשיו, לא סתם כנראה אותו אדם כתב את זה מסובך. למה אתם חושבים? שנתמקד בזה טוב, רק שנבין את זה. נכון. שנלמד את התודעה, נאמן אותה, להעמיק. כן? גם, אני לא יכול לקרוא את זה ככה. יש לי לקרוא את זה, ולהסתכל על זה. ועוד פעם לקרוא ולהסתכל על זה, ולפרק את המשפט ולהסתכל על זה, וכשאנחנו מפרקים משהו, אם יש בזה את המהות, יהיה לי תובנה. וזה אומר ראייה חודרת, ראייה ש... זה לא היה לי, כן הבנתי את זה אינטלקטואלי, לא. אין פה איזה, אנחנו לא יכולים להגיד, מה זה? זה רק שאנחנו רואים. יש איזה אור פנימי שמאיר לנו, נכון? אוקיי. אז ככה, אותו דבר כשאני בוחן את המחשבות, חייבת להיות לי את אותו ותובנה, ראייה חודרת. וכשאני בוחן את המחשבות וזה שטחי, יש לי נחוץ ממני לראות שזה שטחי וההבדלה הזאת היא לא ממש אפקטיבית, היא לא חודרת. שזה הבדלה חשובה בפני עצמה. כי מה? התודעה עובדת על עצמה. כן, עשיתי הבדלה. הנה, וזה לא עובד. והכלי הזה הוא לא שווה. לא. אין לך מספיק ראייה חודרת, לא הבאת מספיק נוכחות, לא ראית מספיק לעומק. אין, ראייה חודרת, אתה, זה אומר, זה חודר דרך האשליה. זה כבר, זה כאילו הרצון באמת לראות את ה... להבין את הדבר. כן. כוונה. כוונה. כן, כוונה. כן. כוונה זה אומר כיוון, שזה אומר direction. נכון. נכון? פוקוס, כן. כן. איפה אתה מביא את זה? מכוון. ומכוון.
ומה שבהתחלה המחשבה, הגישה צריכה להשתנות אצלך, כשיש מחשבות שאני לא אוהב, אני מביא, אני מתעניין בהם, אני רוצה לראות אותם. אני לא מחפש להיפטר מהם, כי אם אני אפטר מהם ואני לא אראה לעומק, הם יצוצו במקום אחר. הם ימשיכו, הם תאונות שם. זה לא מפרק אותם. הם ימשיכו לנהל. כן, באופן לא מודע, הנה, אני מגיב אליהם. אז כשיש מחשבה, כשאני אפילו הכי מזוהה איתה, נניח, אני מתעניין בה, אני רוצה לראות אותה, אני רוצה לראות לעומק מה זאת באמת המחשבה הזאת, אם היא בכלל אמיתית, וגם היא בכלל משפיעה ונוגעת במי שאני. ככה היא מתמוססת בעצם. אני לא יודע, זה לא העסק שלי. נכון. כי אם אני אראה מה שאני רואה, בעצם אנחנו יכולים להגיד set me free, רק זה לא מדויק. זה משחרר את המחשבה שהייתה מזוהה ולקודה לחופשי. למה זה משחרר אותה לחופשי? כי בעצם היא, כל הטעינה שלה מתפרקת. וברגע שהיא מתפרקת, אם היא הייתה לקודה אנרגטית, מה קורה לה? השתחררה. כי אני מזהה שכל דבר ביקום מחפש להשתחרר. כל כאב בתוכי, כל הזדהות בתוכי, כל מה שלקוד בתוך מי שאני, גם רוצה להשתחרר. אז כל מה שעולה הוא צף, כי יש בו את הרצון להשתחרר. אז בשביל שהוא ישתחרר, משהו בתוכי חייב לפגוש אותו, ולראות אותו, ולהסתכל עליו. להכיר בו. בשביל שהוא ישתחרר, אני לא יכול לבוא ולהילחם איתו. כי אם אני בא להילחם איתו, זה אומר, אני לא רוצה שהוא ישתחרר. אני חושב שהוא אויב. אני לא ניגש אליו בגישה הנכונה. כן? כי אם אני בא להילחם עם מחשבה, באופן טבעי, שני דברים. או שהיא תילחם חזרה, זה אומר, היא תייצר עוד תגובה, או היא פשוט תיעלם. כשהיא תיעלם, זה לא אומר שהיא באמת לא טעונה עדיין. היא תחזור. אני עדיין מאמין שכל פעם שהיא טובה, אני נותן לה כוח. כן, היא טעונה. כן? טעונה זה אומר, יש לה עדיין איזה משמעות בשבילי, כלומר, יש אני שהיא ישות נפרדת, שמאמין לה. כל המערכת יחסים הזאת חייבת להתמוסס. זה אומר, ככל שאני אבין שאין אני נפרד, שאני שהיא ישות נפרדת היא אשליה, היא לא קיימת, או האמונה היא לא אמיתית, אחד מהשניים יפרק את זה. בלי אמונה אין בעצם אני שמאמין, אז אין ישות נפרדת, ובלי ישות, אם יש הכרה שאין ישות נפרדת, כל מה שהאני הזה, הישות נפרדת, הרזיק, האמונות היו בשם האני, מתמוססות. אז זה לא משנה מאיזה כיוון, זה מוסס. כי זה המערכת יחסים שיש בין אני לאמונות שלי, למחשבות שלי, לרצונות שלי. נכון? זה כמו חקירה. כן. בדרך כלל אני נצמד לפעמים זה מספיק, אני חושבת שאני מרגישה היום, למשל, עלו לי כל מיני תחושות לא נעימות, אז התחלתי פשוט לראות את כל המחשבות, ואז פשוט כל הזמן אמרתי, אני אמורה כך וככה, אם זאת האמת, אני אמורה. זה ממוסס את זה. אז זה גם מוציא את הכוח. זה עושה יותר ממוציא את הכוח. זה פשוט... מה זה עושה? אתה לא מזדהה עם זה כבר, כי אתה רואה את זה, וזה לא, קודם לא ראיתי בדיוק מה גרם לי להרגיש לא טוב, וברגע שהצפתי את זה, ופשוט עמדתי מול זה, אז זה כאילו נעלם, וכבר התחושה נעלמה. זה בעצם מהלא מודע, התרגול העלה את זה למודע, ואז השאלה אפשרה לך לראות את זה, כי שאלה פותחת חלום. השאלה אפשרה לך לראות את זה, ומכיוון שאת זאת שרואה ולא הנראה ולא הכתלוב או המחשבה ולא השאלה,
בעצם באותו רגע זה משתחרר. נכון? כי את תמיד מאחורי זה רואה את המחשבה, את הקטלוג, את ההצהרה והשאלה. זה אומר, בגלל שאני רואה את זה, זה אומר אני מאחורה. ואז אני, זה מאפשר ללא מודע להיות מוצף בשביל להשתחרר. אז זה תהליך של ניקוי ושליליות, הכלי הזה עובד חזק על שליליות. כן, זה ממש זה. עובד אפקטיבי. בשאלות. הצהרה ושאלה, הצהרה ושאלה עובד אפקטיבי. ממש. זה לא חייב להיות גם אני לא אמורה, נכון? זה יכול להיות אני אמורה. זה לא משנה בכלל, זה יכול להיות גם אני המחשבה, אם זאת האמת. המחשבה האמיתית, אם זאת האמת. גם לפתוח בנקודות פתיחה של הכי מזוהה. המחשבה האמיתית, האם זאת האמת. אני בתגובה לתחושה הזאת, האם זאת האמת. המחשבה הזאת משפיעה עליי, האם זאת האמת. אני לא סובל את המחשבות האלה, האם זאת האמת. זה שחושב את זה, זה אני, האם זאת האמת. לכו, זה כמו ממעצרה, והשאלה, תביאו את ההצהרה הכי מאתגרת. הכי, הכי, הכי דביקה, תציפו אותה. תנו לה, במקום, מה המחשבה? היא מפחדת לחשוב את המחשבות האלה, רק הן נחשבות מתחת. אז יש התקבצות, כאילו. כן. ואם, אוקיי, מי מפחד לחשוב את זה? אני מפחד לחשוב את המחשבות האלה, האם זאת האמת. מה זה אומר? שום דבר לא יכול לעמוד מול ההצהרה והשאלה הזאת. שום דבר. זה אומר, זה כלי. וזה כלי שכשמתחילים, הוא לוקח את התודעה, זה לא אפילו אתם. לוקח אותו לעצמי. הוא לוקח את התודעה, הוא חושף, הוא מציף, הוא מעלה. זה נקרא להתיר. מה זה מתיר? תתי אמונות שאני בכלל לא הייתי ער אליהם. ופחדתי לחשוב אותה באופן מודע, כי לא היה את היכולת בכלל לשאול שאלה ולהבין מה זה אמיתי או לא אמיתי. לא יכלתי לראות. הרי אני לא יכול להתמודד עם מחשבה כל עוד אני מאמין שהיא אמיתי. אין לי יכולת. רק כשמשהו מתעורר בתוכי ואני יכול לזהות שהמחשבה היא לא אמיתית, בעצם יש לי כבר בזיכרון את הידיעה שכשחלמתי חלום, לא משנה כמה נורא הוא היה, כשהתעוררתי והבנתי שזה לא אמיתי, השתחררתי מכל מה שקרה בחלום, זה אומר איפשהו בזיכרון יושב לי, אך יושב לי מספיק חוויות כאלה וידיעה כזאת, שכשאני אראה שהמחשבה היא לא אמיתית, באותו רגע, לא משנה כמה מחשבות או כל הערימה שלהן, אני משתחרר מזה. בגלל זה, אנה מלאי סוואמי דיבר, תתייחס למחשבות כחלום, ואתה תראה איך זה מקל לך לעשות את העבודה. אם תתייחס לכל מחשבה שמופיעה חלום, זה יקל עליך. רק מה, יש אמונות שאני לא מצליח לראות שהן בהתחלה חלום. אז יש לי לגשת אליהן קצת אחרת. נכון? כמו ש... אוקיי. יש הבדל. אמונה, לפעמים אני לא רואה אותה כתמונה מנטלית. ויש דברים שאני יכול לראות כתמונה מנטלית. אני אתן דוגמה להמחיש. נניח, מישהו אומר לי, אני בדיכאון. אוקיי, תן לי מיקום, מקם לי את זה. איפה הדיכאון נמצא? איפה? תן לי מיקום עכשיו. לא מחר, לא אתמול. עכשיו תמקם אותי, תראה לי איפה זה. אז מיקום אחד הוא יכול להראות לי, בגוף. נכון? אוקיי, הוא ממקם דבר ראשון בגוף, עכשיו אני מבקש ממנו, אוקיי, אז תתאר לי את התחושה,
עכשיו, מה הוא ישתקף אותי? מחשבה אחרי מחשבה אחרי מחשבה. כן, על התחושה. בינתיים אז הוא מתאר לי מחשבה, לא את התחושה. בגלל שאני יכול לראות את ההבדלה, בין אם הוא רואה את זה או לא, זה לא משנה, מה שחשוב זה שאתם תראו את זה עכשיו. הוא נותן לי מחשבה אחרי מחשבה, מחשבה, הוא בעצם לא נותן לי שום תחושה. הוא לא תיאר לי עוד פעם אחת את התחושה. הוא תיאר לי מחשבה שמפרשת תחושה. אוקיי, יש פה הבדלה, אני רואה את זה. דבר הבא אני מבקש ממנו, אוקיי, תמצא את זה שבדיכאון. מי זה בדיכאון? אני רוצה שתראה אותו. מה הוא יכול לראות? רק תמונה מנטלית של עצמו. נכון? הוא יראה רק תמונה מנטלית של עצמו, כי הוא לא יוכל להגיד לי זה בדיכאון. זה לא אומר שזה בדיכאון. הגוף לעולם לא אומר את זה. כשאני אבקש ממנו, מי תגיד לי, תראה עכשיו, מי בדיכאון? אם כל אחד הולך עם השאלה הזאת, ישר יעלה לו איזה תמונה של עצמו, מנטלית. כשאני אומר, אוקיי, תמונה מנטלית, אז אתה הדמיון הזה. אתה תמונה מנטלית. ועכשיו, מה אתה חווה? אם יש מספיק נוכחות, ישר אני מחזיר אותו לעצמו. והוא חווה שאין לו מחשבה, אז מה? הוא תמונה מנטלית? הוא עושה את ההבדלה. הכל מתמוטט, בין רגע. זה דורש נוכחות, זה דורש ראייה. אם אני רואה את זה, אני יכול להראות את זה למי שרוצה לראות. אם אין מספיק נוכחות, אני בעצמי לא יכול לראות את זה. ואז הוא גם לא יכול לראות את זה. בסדר? ראיתם את ההצבעה? פשוט, לא? ככה בעצם אפשר להיפטר גם מהקטלוג של רגשות, זאת בדיוק. אותו דבר. תיארתי את זה בדיוק ככה. הקטלוג של הרגשות. בדיוק ככה. מרגיש מועקה, אז אותו דבר. מחשבה. נכון. מחשבה. ואז רגע. הצהרה ושאלה. זה כיוון אחר. הצהרה ושאלה היא יותר, כשזה דחוש, דחוס וגשמי, ואני לא יכול, אין לי ראייה מספיק חודר. לעשות ההבדלה ממש המעודנת. אז אם הבנתי נכון שיתפת שכשעולה קטלוג, אז פשוט להגיד מחשבה, זה מה ששיתפת פשוט. גם אתה, זו גם אפשרות. נניח קטלגתי מועקה, רק מחשבה. אוקיי, בוא נשמע, איזה עוד תתאר? כך. עוד מחשבה. עצב. גם מחשבה. כן, מחשבה. געגוע.